בוקר טוב וברוכים הבאים לקריית הטכניון. היום הוא יום חג. חג עבורכם וחג עבורנו. כל תחילת שנה היא חג. הצטרפתם לטכניון שנה לאחר שחגגנו 100 שנים להנחת אבן הפינה לבניינו ההיסטורי של הטכניון שנמצא בהדר הכרמל בחיפה. כיתה הראשונה התחילה את הלימודים ב-1924, 17 סטודנטים, סטודנטית אחת ו-16 סטודנטים. הסתכלו מסביב, 100 שנה לאחר מכן, 1,900 סטודנטים חדשים. באותה שנה, שנת המאה, הטכניון זכה בפרס נובל נוסף. שלושה מחברי הסגל שלו בשמונה שנים זכו בפרסי נובל בכימיה. אין הרבה אוניברסיטאות בעולם עם הישג דומה לזה. ובאותה שנה הטכניון בשותפות עם אוניברסיטת קורנל בארצות הברית זכה בתחרות בינלאומית להקמת מכון מחקר בלב העיר ניו יורק. תחרות עליה התחרו מיטב אוניברסיטאות תבל, סטנפורד וקולומביה וטורונטו וקרניגי מלון, שמות שאם לא נתקלתם בהם, תתקלו בהם בעתיד. לכן אתם מצטרפים היום לאחת האוניברסיטאות המדעיות טכנולוגיות הטובות בעולם. מה מצפה לכם? מצפות לכם שלוש או ארבע שנים מרתקות, לא פשוטות. תצטרכו להשקיע את מיטב מרצכם. לפני מספר חודשים ישבתי עם קבוצת בוגרים שלנו, כולם כיום תופסים עמדות בחירות בתעשייה, ושאלתי אותם, אתם יודעים, הסטודנטים שלנו טוענים שהטכניון דורש יותר מאוניברסיטאות אחרות. מה דעתכם? התגובה שלהם הייתה מפתיעה. הם אמרו, גם אנחנו חשבנו כך. היום, 10 שנים מאוחר יותר, אנחנו מבינים שהטכניון נתן לנו כלים שאף אוניברסיטה לא נותנת לתלמידים שלה. היכולת לחשוב, היכולת ללמוד, היכולת להסתכל על בעיות בצורה הרחבה ביותר. כל הדברים הללו ייחודיים לטכניון. סקר הבוגרים שלנו הראה ש-85% מהם נמצאים בסקטור ההייטק. אחד מארבעה בוגרים הקים חברת הזנק חדשה. אחד מארבע בוגרים יש לו לפחות פטנט אחד לאחר שסיים את הטכניון. 60% מהם מנהלים החל מצוות מחקר וכלה במפעלי ענק שבעצם היום מחזיקים את כלכלת מדינת ישראל. אתם בתום 3 או 4 שנים תצטרפו לאותו קהל בוגרים שנושא את כלכלת מדינת ישראל על כתפיו. לכן נדרוש מכם לא נתפשר על מצוינות, אבל אני מבטיח לכם שהשנים הללו יהיו מרתקות. הטכניון גם מציע יותר מעבר לכיתות ושיעורים. הסתכלו מסביב, בית הסטודנט, קריית הספורט, הדשאים. הסתדרות הסטודנטים בטכניון אמונה לתת לכם חיי חברה עשירים. אחד מכל 4 סטודנטים בטכניון, אחד מכל 3, יש לו מגורים בקמפוס. אין הרבה אוניברסיטאות בעולם שמספקות תנאים כה טובים לסטודנטים שלהם. לכן, היו גאים בטכניון, אנו גאים בכם, ואני מאחל לכם הצלחה מכל לב. ניפגש
בעוד 4 שנים, או בעוד 3 שנים, בטקס הסיום, כאן. תסתכלו לאחור ותאמרו, זה היה כדאי. בהצלחה.